לא, אני אעשה להם מונגר, אחי, אני אעשה להם מונגר, אני אעשה איזה בוטים. הם לא יכולים לפשוט שרואים אותם. לא, מה אתה עושה? לא אותך. בי. טוב שלך? ג'י וואו לא, אני אעשה להם מונגר, אחי, אני אעשה להם מונגר, אני אעשה איזה בוטים. הם לא יכולים לפשוט שרואים אותם. הדשוט. מה אתה שוחק? וואו! לא, אתה לא רציני! אני גם רק... מה יעזור? תגיד לי, מה יעזור לעצם? יש לאבא שלי משהו ש... הוא אמר לא יודע, תקשר אליו. עזוב לנו, הוא אמר עוד מעט, עזוב, אני נצחק איתו. דוד! דוד, זה לא נכון שהוא ישבר אותך, הוא אמר שהוא היה אפקי. לא. דוד, דוד, רואי רוצה נעשי. אה, אתה אמרת, אתה אמרת. אני מבין. מה, זה מי אתה רואה? אה, לא אותך. אה, בי. לא, עשיתי סלולר לך סנייפר.